פסגת התורה זה מקום מאוד מאוד מיוחד. יש פה משהו של האווירה, משהו של קדושה, משהו של טהרה. פסגת התורה, כשמה כן, ממש. כל מי שמגיע, מגיע עם לב טוב, מגיע עם שמחה, מגיע מתוך רצון ללמוד תורה, מקום של תפילות, מקום שלומדים מוסר, וברוך השם שזכינו, קיים חיינו באורך ימינו. מאוד כיף בכולל כאן בראשון, שלישי וחמישי. אני מאוד נהנה לבוא לכאן, ללמוד, וגם הקהילה מאוד טובה. יש פה הרבה אנשים טובים ונחמדים, וגם יש פה הרבה כל מיני תהילים ואבות ובנים. ומקבלים ארצית תהילים. כיף לשמוע את השיעורים. ותפילות, ומאוד מאוד נוח כאן. ומחלקים ממתקים, ושמדברים תהילים, וללמוד תורה. זה לא מקום רגיל, בוא נדבר ככה. פה יש קיבוץ של כל המינים, הסוגים, יש לנו פה שיעורים, יש לנו תהילים לילדים, אבות ובנים, כל הדברים שמאחדים ומחברים אותנו, וברוך השם זכינו גם ברב וגם בכל הקהילה פה בפסגת זאב. הרב אלון, זה במילה אחת, כל פסגת התורה זה הרב אלון. תמיד יש לאן ללכת, תמיד יש לאן לשאול, תמיד כיף פה, ממש כמו משפחה, כמו אהבה יש פה, אהבת חינם. למעלה מ-15 שנה אנחנו כבר עוברים ממקום למקום. זה התחיל בתוך הבית ספר ועבר לחנייה, ומשם לתוך אולם של בית ספר אחר. כל יום שישי אנחנו טורחים ועומלים בתוך האולם, לדאוג, לבנות מקום שיראה כבית כנסת. איזה קושי גדול זה לנהל מציאות של כולל, ילדי תהילים, בית כנסת, חיי קהילה, שיעורי תורה, בלי שיש מקום. איזה קושי גדול זה. השנה שעברה עשיתי כאן את כיפור ואת ראש השנה. פשוט הרגשתי שאני נמצא בישיבה, ממש בתפילות, בשאגות, ביראת שמיים, בדרשות. פתאום הדברים נכנסים בלב, אתה מרגיש את הנשמה יוצאת החוצה, אתה מרגיש בונה, המקום ממש מיוחד. כשיש קהילה טובה ויש ראש גדול, זה מושך מעבר. לאחר כל האריכות הזו, ברוך השם, קיבלנו שטח, ועכשיו אנחנו תפילה לבורא עולם, שנזכה בעזרת השם בזריזות להקים בית, שיהיה מרכז רוחני גדול בפסגת זאב, שיהיה נקודת אור של תורה ועבודת השם, יראת שמיים טהורה בפסגת זאב. אנשים יותר יבואו, יפתחו, והקהילה הזאת תגדל פי 2, פי 3, ואז באמת נצליח באמת להגדיל את הקהילה פי כמה וכמה מה שהיה כאן במקום הזה. מחכים לו שיהיה מקום כבר, שנוכל לבוא, מקום מסודר. מקום מבוסס זה מושך הרבה יותר. הזכויות שיהיה לאדם שישקיע במקום כזה, זה בתיאורי. יציאת מצרים בלילות, אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כאבן צירים משענה לילות. בזכות סבא זכינו, בזכות סבא זכינו, יתבונה ביס המקדש.
השלישי